השמיים הם שלי, כאן אני מרגיש כמו שאני רוצה לחיות, רוצה להיות בין התקוות שמשתנות. כאן השמיים הם שלי, כאן סיפרתי את סיפור חיי, כאן אני נושם את אוהביי, להתאכזב, להתעצב ולנצח כל כאב. כאן סיפרתי את סיפור חיי, רק השמיים מעליי יודעים קצת לפניי לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר נתעורר מחר. רק השמיים. בעדינות, он сам пойдет. מה יש שם? מה יש שם? בוא נסתכל מה יש שם. מה יש שם? וואי, יש שם ארנב. שמואלים? היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליונתן. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליונתן. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שר. היו כאן חכמים וגם צודקים, היו תמימים וגם הרבה חולמים, בין יריבים לאוהבים בסוף קוראים לנו אחים, מרחובות הלבבות האבודים. רק השמיים מעליי יודעים קצת לפניי לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר נתעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם. הכי זורחות, היו כאן הזריחות הכי שוקעות, בין הכנרת למדבר תמיד הייתי מחובר, רק שהנוף לא ישתנה לי עד מחר. רק השמיים מעליי יודעים קצת לפניי לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר נתעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם. שלום לכל הילדים המתוקים. רגע, איפה הם? רבקה, שרה, איפה הילדים? בבית. בבית? למה הם לא באו לגן? כי סגרו את הגן בגלל הקורונה.
נכון. אז בגלל שסגרו את הגן ואתם לא פה, אנחנו שולחות לכם מארזים, שיהיה לכם מה לעשות בזמן החגים. נכון. זה לסוכות. זה קישוט לסוכה. וזה ליום הכיפורים. אנחנו מאחלות לכם שנה טובה ומתוקה. תודה לך, תודה לך, תודה לך כלי, הולך איתך ורק איתך לא יכול בלי. תודה לך על חושך ויאללה אור אדום. תודה לך אתה תמיד קרוב. תודה לך על מי הביא לך את זה? אמא. וואו, איזה יופי. אמא ואבא. אמא ואבא. מתוקים, מאוד התגעגעתי אליכם. הייתה לנו חופשה מאוד מאוד ארוכה, ורציתי לראות אתכם. אני מקווה שבעזרת השם עוד מעט ניפגש בגן. ואני רוצה לשתף אתכם, כי נולד לנו נכד, ואתמול הייתה לנו ברית מילה, ומאוד מאוד מאוד שמחנו. אז הכנתי לכם הפתעה קטנה, וברגע שתחזרו לגן אני אחלק לכל הילד משהו קטן ומאוד מאוד מתוק, שיהיו שמחים כולם ביחד. ויש לי, אתם יודעים שביישוב שלנו, בטח שביישוב שלכם, המון אבות או אחים גדולים הלכו לצבא, כי הם מגנים עלינו, שיהיה אצלנו שלום ושקט, שאנחנו יכולים לחזור לגן. אז גם בן שלנו הוא השתתף בצבא, ואנחנו יכולים להתפלל להשם שצבא שלנו יהיה חזקה מאוד מאוד. ויש לי משימה בשבילכם. אתם יכולים לקחת דף ולכתוב משהו, ואחר כך ישלח לאבות. בואו נראה מה אתם יכולים לכתוב.